בשביל לדעת מה המצב של הבודי, של המרכב, האם הרכב צבוע, לא צבוע, האם הצבע שיש לו מקורי או לא, אני נעזר בעיניים, בניסיון שיש לי, וגם במכשיר שזה נקרא מיני טסט 600B, שהוא מכשיר מיוחד המגלה את עובי הצבע, המודד יותר נכון את עובי הצבע. עכשיו לפי העובי אני יכול לדעת האם הצבע הוא מקורי או שזה מתוקן, ואם מתוקן כמה מתוקן, האם 2 שכבות, 3 שכבות וכך הלאה, לפי העובי במיקרונים. למשל, הרכב הזה זה אוטו חדש, רכב טויוטה חדש. אני עכשיו מודד את הצבע, המידה המקורית של הצבע היא 137, כמובן פלוס מינוס 10%. אני עובר כמובן מספר נקודות על המכסה ואני רואה שהוא בסביבה הזאת 140, 131, זה אף פעם לא אחיד, ואני עובר על כל הבודי של האוטו, הוא עדיין בסביבה של 140, 137, 131, 125 אפילו. ככה אני בודק כל חלק וחלק בפח סביב כל הרכב. 130 מיקרון. אני יודע בינתיים שכל הצד הזה הוא מקורי של היצרן, גם כאן אותו דבר, 133 מיקרון. לפי זה למעשה אני מקבל מיפוי מדויק של שכבת הצבע, האם היא צבועה או שהיא מקורית של היצרן. אנחנו רואים כאן ש-129, 130, אנחנו בסביבה של ה-130, 120, 118 אפילו. רואים שהצבע הוא צבע מקורי מסביב, אין שום בעיה ברכב הזה. עכשיו אנחנו נעבור לדוגמה הרכב הזה שאני רואה בעין שכבר תוקן. בואו נתקרב לכאן, בואו נראה. זו גם טויוטה. אנחנו רואים כאן את הצבע המקורי שלו, ואילו כאן 300 מיקרון. רואים שכאן אפילו 800 מיקרון. יש חומר פחחים וצבע ותיקון. אנחנו נעבור לעוד רכב חדש. כשאני אומר חדש, סביר להניח שהצבע הוא צבע מקורי. שוב פעם אנחנו רואים פה, חשוב שיראו את המספר. 140, 139 מיקרון, 138 מיקרון, זה בתוך הסביבה הנורמלית של צבע מקורי, כאשר הצבע הזה נצבע על ידי רובוט בשיטה האלקטרוסטטית. רואים פה שהצבע הוא צבע מקורי, לא ניתן לטעות, 127 בגג. ,131, 22, זה בתוך הסביבה שזה רובוט צבע את הרכב והצבע הוא צבע מקורי לחלוטין. אין טעם לחפש הלאה, אני כבר קיבלתי אינדיקציה מדויקת שהצבע הוא צבע מקורי. עכשיו, אם אפשר, שנייה, טוב, כאן יש רכב שלפי העין אני רואה שיש לו תיקון פח וצבע, ובשביל להוכיח אני שם את המכשיר על המכסה, אני רואה 139, זה בדיוק בטווח של עובי הצבע של המכוניות החדשות שראינו לפני כן, ואילו כאן אנחנו רואים 274 מיקרון. זה כבר אומר שהכנף הזאת היא צבועה, ולא צבועה על ידי היצרן, אלא צביעה של פחח. רואים את זה יפה מאוד, 200, כאשר פה 139. כנ"ל גם הגג, זו שכבת צבע די קבועה אצל היצרן הזה, שזה צבע בסביבות ה-120 עד 170 אפילו מיקרון, לא יותר מזה. מעבר לזה זה צבע. עכשיו אני רוצה לצלם את זה, ומבפנים אני אראה וזה אנחנו מסיימים. פתח לו את האוטו, דור. בוא תבדוק, תפתח לי את זה. אוקיי, זה רכב טויוטה חדש כמובן. אנחנו בדקנו לפני כן את הקליפה החיצונית של הצבע, ועכשיו נראה בפנים. בפנים חייב להיות העובי של הצבע במספר דו-ספרתי בלבד, כלומר פחות מ-100. ואנחנו רואים באמת שזה פחות מ-100. 82 מיקרון, זה סימן שהעמודים צבועים על ידי הרובוט בלבד. אף יד אדם לא יכולה לבצע שכבת צבע כל כך דקה של 69 מיקרון. זה לעולם לא. אם יש 150, 200 מיקרון, סביר להניח שזה נצבע מחדש, וזה צביעה ידנית, בלי שום ספק. אני רק אוכיח את זה, אתם רואים 76 מיקרון בפנים. בואו נסתכל גם בעמודים הקדמיים. 81 מיקרון, כפי שאמרתי, המספר חייב להיות דו-ספרתי. זה בטוח, וזה מניסיון שלנו, וזו עובדה עכשיו שאני מראה לכם. פה אנחנו רואים שיש, הצבע הוא צבע מקורי, שכבה דקה מאוד, שכבה שרק רובוט מסוגל לבצע.
תודה רבה. זהו.